إخوان يولد من نفس وشن كذما فانها بيت وطاق زمغت نيرو هاي كيان كثرة دنيا من قد ولكل الويم هاي מזכיר את דוד, ואותו במערה תפילה, קולי לאדוני זעק, קולי לאדוני תחנך, ונשפוך לפניו שיחיתה, ראתי לפניו הגיל. היה היה מתעטף עליי, רוחי ואתה ידעת נתיבתי, ולחזור עליך, תמי פחד. היי בנימין, אבת ימין, ואין לי מכיר, אבל מאות ממני אין דורש נפשי. זעקתי אליך, אדוני, אמרתי אתה, מה שיחק קיבל בארץ החיים הקשיבה. אל רינתי, כי תלותי בארצי, אני לא יודע איך. כי אמצו ממני, יציא ממזגי נפשי, להודות את שמסם. איך תראו צדיקים ותגמור עליי. כי אדוני המלך דוד, מלך דוד לעולם. כי אדוני המלך דוד, מלך דוד לעולם. כי אדוני המלך דוד, המלך דוד, המלך דוד לעולם. כי אדוני המלך דוד, מלך דוד, מלך דוד, מלך דוד לעולם. תהילים של יום אצל דוד המלך, יום ירושלים, זה שם חג שמח כל עם ישראל. שיר המעלות אל אדוני בצרה, תן לי קראתי ויענני אדוני ציון נפשי משפת שקר לשון רמיה, מה ייתן לך, מה יוסיף לך? היה יאי לשון רמיה, חיצה גיבות, שלא נמגח עליה תמיד. אוי, אל תדעתי משך, שכנתי מולי כדר. הבת שכנה לנפשי, שונא שלום, אני שלום. חי אדבר, ומעלה מלחמה. תהילים של היום, יום כ"ז לחודש, 24 יום, אומר, קכ"א, שיר המעלות, אשא עיני אל הערים, אין יעוזי. היי, יזרימים אדוני, אשא שמים בארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה, לא ינום ולא ישאל שומר, ישראל אדוני שומריך. אדוני צילך, יד ימינך, יומם השמש, יקקה, וירח בלילה, אדוני שמוך מכל רע. שמור את נפשך, ושמוצאת לך רוחך, ותביא עד עולם. קוף קו בית, שיר מעלות לדוד, שמחתי בו אומרים לי, אוי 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 אוי, וצא אדוני נלך, עומדות היו רגלינו בשערייך, ירושלים. ירושלים הבנויה, קיר שמובר עלייך דף, שמרנו שבטים שבטיה, הידות לישראל, עודות שמנקי שמה ישבו. יוי יוי יוי, כיסות למשפט, כיסות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, שלי אוהבייך. אי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. היי למען חי ורעי, דבר נא שלום בך. בת אדוני אלוהינו, בבקשה טוב לך קכ"ג. שיר המעלות אליך נשאתי את עיני יושב בשמיים. הנה כן העבדים אל אדוני כשחק למכתב. כנננו נתנו את שחוננו חוננו חוננו. כי רב סבנו בוז רבת סבא עלה נפשנו לעג השנמנים. הבוז לגאיונים שיר המעלות את דוד לא נשלם לישראל. לאדנו שאלנו כמלנו אדם הזה חיים ולעונו בחר אותה פעם בגנו זה מושטפונו נחלה עבר לנפשנו עזר לנפשנו מי מסידונים ברוך אדוני שלא נתננו טרף שינינו נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקישים פח נשבר ואנחנו נמלט וזלים של אדוני עושה שמיים וארץ לחץ בך זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. לחץ בך זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. היי היי היי, יזבחו זבחי תודה, ספרו מעשיו ברינה. ויזבחו זבחי תודה, ספרו מעשיו ברינה. Ay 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 ay
שירם מעלו תדאגי לבי אדוני, שיהיה לנו מייסה, לנו שלום כל עוד עסקנו בו מפן, וזה משפחה השם. זה יבוא לנו שמדו לך אדוני, שמתו ישנים, שאין מכן סיפורנים לטעמים פחיות כשם פעם נשבר, אנחנו נמלט ומזרד משם אדוני, שם בארץ, קוף קפה. שירם מעלו תבוטחים באדוני, כהר ציון, לא ימות לעולם ישב. הירושלים מרים סביב לעבד נאי סביב לעם אומר תבד עולם כאילו ינוח שבית הרשע על גורל הצדיקים למענו ישלחו הצדיקים אבל אתה איזה מטיבה אדוני לטובים היבל ישרים בלבותם המתאים הקלקל אותם יוליכם אדוני את פועלי האבן שלום על ישראל קופקף ואב שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון היינו ככל אמינים אז ימה לשחוק בנו ולשוננו רינה זו מרוב הגויים גדיל אדוני הסוצים אלה גדיל אדוני הסוצים בנו ישמחים שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב זרים בדמעה ברינה יצורו הלוך ילך ובכו נושא משך חזרה בו יבוא ברינה נושא אלומות אף קוף קף זין שיר המעלות לשלומו עם אדוני אלוהים נבית שב המלובוניו בו אדוני לא ישמור עכשיו שקד שומר שב לכם משקים מקום אחרי שבט אחרי לכם העצבים כן ייתן לידידה שינה הנה נחלת לאדוני בנים שכר פירה בטן כחיצים ביד גיבור כן בנאורים אשכי הגבר אשר מילא תשפטו מהם לא יבושו כי ידברו את האויבים בשער קוף קף חץ סומת שיצא שיר המעלות אשכי כל ירא אדוני הולך לתרחה וגיע כפיך כי תוכל אשליך וטוב לך אשתך כגפן פוריה גר כתפתך בניך כשתי לזיתים סביב לשולחניך נקחני ורח גבר ידע אדוני וחנו וציון לביתו בירושלים קודם מחייך רבנים לבניך שלום על ישראל אשרי כל ירא השם ההולך בדרכיו אשרי כל ירא השם ההולך בדרכיו הגיע כפיך כי תוכל אשריך וטוב לך אשרי כל ירא השם הולך בדרכיו אשתך כגפן פוריה וירקן תבתך בניך כשתי לזיתים סביב לשולחניך אשרי כל ירא השם הולך בדרכיו אשרי כל ירא השם הולך בדרכיו הנה כי כן יבורך גבר יבורך ירא אדוני ברכך אדוני מציון בטוב ירושלים, ורא בטוב ירושלים, כל ימי חייך, ורא בנים לבניך, שלום על ישראל, אשרי כל ירא השם ההולך בדרכיו, אשרי כל ירא השם ההולך בדרכיו, קוף קפטט, שיר המעלות רבת צרערוני מנעוריי, אמנו ישראל, רבת צרערוני מנעוריי, גם יאכלו לי, גם יחרשו חורשים, הערך למען יתם, עת צדיק יצא צוות רשעים, יבושו ויסוגו אחור, כל שונאי ציון, כחצר גן, גוד שגלמן שרף יבש, שלא מילך פה, קוצר, וחיצנו מהאומר, אמרו, עוברים, ברכת אדוני עליכם, רקנו אתכם בשם אדוני, קוף למד, שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני, שמוע וקורא תהנה אוזניך קשובות, לכל תחנוני מעברות תשמור, יא אדוני מי עמור, כי מחסי לך למען תברא, קיוויתי אדוני, קיוות הנפשי, ולדברו אוכלתי נפשי לאדוני, שומרים לבוקר, שומרים לבוקר, ישראל אל אדוני, כמונה חסד, הרבה מפדות, לא יבדת ישראל מכל עוונותיו, שיר המעלות כדוד, אדוני לא קבע ליבי ולא עמו עיניי, לא הלכתי מגדולות ונפלות ממני, לא שיוויתי ודוממתי, נפשי כגמול עלי מוח, כגמול עלי נפשי אחרי ישראל עיניי, מעצה ואדוני המשיר המרו, צחון ידע דוד את קורונותו, אשר נשבע, לאדוני נדע להביא לבו, אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה על עץ יצועי, אם אתן שנת לעיניי, לפופה יתנו מעד, אמצא מקום, לאדוני משכנות להביא לעקב, הנה, שמענוה באפרת המצאנוה בשדה יער,
נבוא למשכנותיו, נשתחב לאדון רגליו, קום אדוני מנחתך, אתה וארנבזיך, כהנך ברשות צדק, וחסידיך ירננו בעבור יהודיך, אל תשב פני משיחך, נשבע אדוני לדוד אמת, לשוב ממנה, מפרי בטנך, שלחי סלח אם ישמרו בניך, ולעיתי ועדותי זו. זו על המדן, גם ביניהם עדי עד ישבו לחסלך, שבחר אדוני מצו נבהל מושב, לא זאת מלכתי עדי עד, פה ישב כי איביתי עד צדה ברך אברך. איי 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 ונחם, הסביעי הלכם וכוון על ביש ישע, והחסידה נרננו שם עצמי הכנת דוד ערכתי, נר למשיכי אויביו על ביש בושת, ועליו יציס נזרו. קוף למד ג' שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומעלה עם שטחים גם יחד, שמן הטוב, על הראש יורד על הזקן, זקן אהרון, שיורד על פי מידותיו, כתל חרמון, שיורד הארץ ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. שמחתי באומרים לי, בית השם נבלך, שמחתי באומרים לי, את השם נבלך, שמחתי באומרים לי, את השם נבלך, שמחתי באומרים לי, את השם נבלך. איי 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 איי